חזרנו אליכם. במהלך הפרסומות הצטרפו אליי דוקטור מירי בן עמי ודוקטור שאול נבון. שלום לכם. פיתוח חדש של חברה ישראלית עשוי לאפשר בעתיד זיהוי מוקדם של יעילות הטיפול נגד סרטן, דבר שיחסוך זמן יקר למטופל. על הפיתוח וכיצד הוא עובד לשוחח עם דוקטור מירי בן עמי, רופאה, סמנכ"לית פיתוח בחברה לביוטכנולוגיה. אז איך אנחנו באמת יכולים לבדוק, מירי, אם חולה מגיב או לא מגיב לטיפול האנטי-סרטני שאנחנו נותנים לו? אז היום באמת קיימות שיטות הדמיה שאפשר לבדוק את התגובה לטיפול, והחשיבות גם של הבדיקה הזאת היא בגלל שלצערנו הרב הטיפולים היום ניתנים לקבוצות גדולות של חולים, ולרוב החולים הטיפולים לא עוזרים. למשל בקימותרפיה, שזאת תרופה שניתנת להרבה מאוד גידולים, סוגים של גידולים, רק 25% מהחולים מגיבים. כלומר, כשאני נותן ל100 חולים טיפול כימותרפי בסרטן, הטיפול יעיל רק ב-25%? באופן ממוצע. בממוצע, אוקיי. ואפילו הטיפולים החכמים יותר היום, שהם טרגטינג, המטרה היא... הביולוגיים, שממוקדים, שכאילו טיל שאמור לפגוע בגידול או בנוגדן של הגידול. נכון, וגם לחולים שיש להם קולטנים מסוימים, מצמצמים את האוכלוסייה, גם עד ל-50%, אפילו לא יותר מזה. ולכן הבדיקה של התגובה היא בדיקה מאוד, מאוד חשובה. היום עושים את זה על ידי שיטות הדמיה, לרוב הם שיטות הדמיה שמסתכלות על האנטומיה של הגידול, על ההתכווצות של הגידול, והשיטות הן שיטות של MRI, שיטות של CT בעיקר ואולטרסאונד. כלומר, מה שאת אומרת שהיום אני נותן לחולה חודשיים, 3 חודשים טיפול, אני חוזר על ה-MRI ואני רואה אם הגידול או הגרורות הצטמצמו, התכווצו, נעלמו, או שהם נשארו באותו דבר. בדיוק. אם הם נשארו באותו גודל, אני יודע שהטיפול לא עזר. אם הם נעלמו או התכווצו, אני אומר יופי, הצלחנו. ואפילו יותר מזה, יש גידולים שגם גדלים. אז... כלומר שאני מפסיד זמן והגידול במקום להצטמצם גדל. נכון. ואז אני מפסיד 3-4 חודשים יקרים. וזאת בדיוק הבעיה, שהבדיקות האלה היום שמראות תגובה לטיפול, צריך לחכות, כי עד שקוראים השינויים האנטומיים האלה, לוקח שבועות וחודשים. ולכן אפשר לבצע אותם רק חודשיים אחרי שנותנים, בעצם מסיימים את הטיפול, וכמו שאמרת, טיפולים ארוכי טווח הם גם חודשיים ו3, ובינתיים נגרם, זה בלתי סביר, נגרם סבל רב לחולה, גם שהחולה קיבל טיפול, שהטיפול הוא רעיל, והוא לא עובד, וגם לחכות בעצם שהרופא והמטופל יושבים ומחכים לשמוע במשך זמן רב עד שהם יודעים אם יש תגובה לטיפול או לא. אז מה אנחנו עושים היום? בואי ספרי לי מה החידושים הטכנולוגיים שיכולים למנוע את אותו בזבוז זמן יקר. אני לא מדבר, כפי שאמרת, אני לא מדבר כבר על הסבל של חולה שמקבל טיפול כימותרפי, ובחלק מהחולים הוא מאבד את השיער, ובחלק מהחולים תופעות הלוואי הקשות של בחילות והקאות ותחושה לא טובה והכל והכל והכל. זה מילא אם הטיפול היה עוזר, אבל אם הוא לא עוזר זה בזבוז זמן וזה סבל לחינם. מה מציעה הטכנולוגיה החדשה? אז המטרה באמת בטכנולוגיה החדשה זה לבדוק תגובה לטיפול בזמן אמת, ממש בתחילת הדרך שהחולה מקבל את הטיפול, לבדוק את הרגישות של הגידול לטיפולים. והדמיה שמשתמשים בה זאת הדמיית פט, זאת הדמיה דרך אגב שכבר היום משתמשים בה, זאת הדמיה מולקולרית גרעינית שנכנסת יותר ויותר לשימוש, גם בארץ יש כבר 7-8 מכשירי פט, והחומר שמזריקים לחולה שמגיע לגידול עצמו ויכול לראות תגובה ביולוגית, זה פיתוח שהוא פיתוח ישראלי על ידי מדען ישראלי דוקטור אילן זיו, והמטרה של המולקולה הזאת, של החומר הזה, זה להגיע לתאים מתים, לתאים אפופטוטיים בגידול. אז אולי רק להסביר את זה בעברית פשוטה, כן? שאם התרופה עובדת וחלק מתאי הגידול מתו, אני יכול להזריק לחולה חומר שיודע להתביית על אותם תאים שמתו, לא על התאים החיים בגידול, אלא התאים המתים בגידול. נכון. והוא יכול לצבוע אותם, ועל ידי מכשיר כמו CT או כמו מכשיר הדמיה, אני יכול לצלם ולראות את התאים שמתו, ולפי זה אני יודע כמה תאים מתו. נכון, נכון מאוד, והדבר שגורם לזה להיות מאוד מאוד ספציפי לגידולים,
זה שרוב התרופות האנטי-סרטניות היום, מקרינה לכימותרפיה, גם לתרופות הביולוגיות, עובדות על ידי המנגנון שמשרה מוות תאי שנקרא אפופטוסיס. אפופטוסיס זה מצב שיש לו גם בתאים נורמליים, שהתאים מסוגלים להרוג את עצמם בשלב מסוים, או שאנחנו הורגים אותם. נכון, נכון. עכשיו, במצב הנורמלי, זה גם החלק שאפשר לעשות פה הבדלה. במצב הנורמלי של הגוף, יש מעט מאוד תאים שעוברים את האפופטוסיס, את המוות המבוקר, וזה מתחת לרדאר בדיוק, של הפט, של ההדמיה הזאת. ולכן, זה מאוד ספציפי, נמצא בגידול, וכשאנחנו רואים באמת את הסיגנל הגבוה, תכף אפשר לראות את זה פה, אז באמת יודעים שזה כתוצאה מהטיפול. זה משהו שאפשר לראות. האם הבדיקה הזאת היא אוניברסלית? היא מראה לי כל תא שמת? או האם הבדיקה הזאת היא שונה בתאי ריאה לגידול ריאה, בתאי מוח לגידול מוח, בתאי כבד לגידול כבד? לא רק שהיא לא שונה מגידול לגידול ומתא לתא, אפילו זה משהו שהוא לא שונה מייצור לייצור. התהליך הזה של המוות התאי המבוקר הוא תהליך שכמו שאמרת הוא אוניברסלי, ולכן לא משנה איזה טיפול, לא משנה איזה גידול ולא משנה איזה תא, זה תהליך שהוא דומה מאוד, והחומר הזה יכול באמת להצטבר במקום הזה. הוא לא שייך בכלל לסרטן, והוא רק שייך למוות של תאים. שאלה תיאורטית, אם אני היום לוקח חולה שעבר אירוע מוחי ונסתם לו כלי דם במוח וחלק מהמוח מת, החלק מת, התאים במוח מתים, יש שם לא משנה חור או לא חור, האם אני אעשה לו את בדיקת הפט, אני גם שם אראה שהתאים מתו, או שם בגלל שהתאים כאילו נמסו ונספגו, זה יראה לי תשובה אחרת? גם שם. התהליך באמת, כמו שאתה מציין, זה לא רק לתגובה לטיפול, דווקא באינדיקציות האונקולוגיות, זה נקרא מוות תאי שהוא טוב, זה מוות תאי שאנחנו רוצים לראות. מה שאתה מדבר עכשיו זה מוות תאי שהוא המוות התאי הרע, שהוא בא כגון מתוך פתולוגיה של מחלות, ובאמת יש פה פלטפורמה שלמה לדיאגנוסטיקה של מחלות שאפשר גם לראות בזמן אמת, כי השינויים הביולוגיים בתא קורים מאוד מאוד מהר, ולכן גם בחולים שיש להם סטרוק, גם במחלות רבות נוספות אפשר ברמה... בואי תראינו, מה אנחנו רואים בתמונה הזאת? אז קצת אולי זה מראה בצורה ויזואלית את מה שדיברנו. אנחנו רואים מצד שמאל למעלה את ההדמיה שרואים, את התמונה שרואים מההדמיה של הפט, ולמטה מצד שמאל את ההדמיה שרואים ב-MRI שמשתמשים למוח. בתמונה בשחור לבן את ה-MRI, מי שאינו רגישה יכול לראות שיש לו איזה עיגול בחלק העליון השמאלי של התמונה, שזה תהליך גידולי. נכון, שרואים טוב במוח עם ה-MRI. שגם אפשר לראות שהוא כאילו יותר עם טבעת יותר לבנה מסביב, שאומר שאולי מה שקרה בתוכו כבר הולך למות או מת או לא. ב-MRI באמת רואים רק את האנטומיה, ואפשר לנחש מה שרואים, אבל ולמעלה בהדמיה של הפט מה שאנחנו רואים זה מאוד מאוד באופן סלקטיבי הצטברות בתוך האזור הגידול של החומר, הסמן שמראה פה תאים אפופטוטיים. עכשיו אפשר לשאול למה רואים את זה, זה לפני טיפול דרך אגב, זה התמונה שהחולה עובר את הדיאגנוזה. אז אם זה לפני טיפול, התאים עוד לא מתו. אז בגידולים סרטניים, בגלל החוסר נורמליות של התאים, המוטציות, התאים הם לא תקינים, הגוף כן מנסה להיפטר מהם. הגוף בעצמו הורג חלק מהם. מנסה, לא יעיל מספיק, ובגלל זה יש כמובן סבל רב וגדילה והתקדמות. נחזור רגע לתמונה הקודמת. נחזור עוד שנייה, הנה כאן. אבל מה שעושים ועל ידי אנליזה, גם שפותחה על ידי החברה הזאת, אנחנו רואים בתמונה השנייה, זה מיד בתוך הטיפול של החולה, אנחנו רואים פה סיגנל הרבה יותר גבוה. ורואים באמת שיש פה איזושהי תגובתיות בזמן אמת, כשב-MRI אנחנו רואים גם כן התכווצות של הגידול. אם אתם רואים את העיגול הגדול מסביב, יש את החלק הלבן, שזה באמת הגידול המקובץ, וזה רואים כעבור חודשיים שלמים, אי אפשר לראות את זה, וזה אחרי 9 ימים. כלומר, כבר אחרי 9 ימים אני יכול לראות מה שב-MRI רגיל אני אראה אחרי חודשיים. נכון. בואו נראה את התמונה הבאה.
בתמונה הבאה זה דוגמה ממחקר קליני שבוצע פה בארץ. אנחנו רואים דוגמה מצד שמאל של חולה שהגיב לטיפול, ואנחנו רואים את הסיגנל המאוד גבוה, זה אחרי אנליזה של ההדמיה, ומצד ימין אנחנו רואים את הסיגנל שהוא פחות, ופה באמת זה היה בהקבלה מאוד מאוד טובה ל-MRI, שהחולה שההדמיה הזאת היא ממנו לא הגיב לטיפול. וב-MRI רואים שההתכווצות באמת שונה מאוד בין חולה לחולה, ומקבילה לגבי התגובה או האי-תגובתיות לטיפול. אוקיי, בואו נראה תמונה נוספת. התמונה הזאת, רק להראות גם כן, זה הדמיה של המוח עם חולה עם גרורות מוח, ופה אנחנו רואים שמצד ימין יש סיגנל מאוד מאוד גבוה, זה ROR, זה לפני האנליזה, ואנחנו רואים פה הצטברות גדולה מאוד של הסמן, ומה שיפה בתמונה הזאת, שאנחנו מדברים שלוחות זמנים פה זה דבר שהוא כל כך חשוב להביא את האינפורמציה הזאת כמה שיותר מהר כדי שנוכל לשנות את הטיפולים. פה אחרי 5 שעות, זה טיפול חד פעמי, זה טיפול שנקרא SRS למוח, ואחרי 5 שעות שהחולה קיבל את הטיפול כבר אפשר להוציא את התמונה ולראות את הביולוגיה של הגידול ואת התגובה של התאים. זה פרקטי מבחינה מחקרית, אבל ודאי לא מבחינה קלינית, כי עד שיסכימו לעשות את הבדיקה הנוספת הזאת, שתכף נדבר במילה, אחרי 5 שעות נשמתנו תפרח. עכשיו, הבדיקה היא כמובן עדיין לא בסל? התרופה עדיין לא בסל, הבדיקה כרגע נמצאת במחקרים קליניים בארצות הברית, במרכזים גדולים, ובאירופה אנחנו בשלב 2B, כבר יש לנו תוצאות של יעילות, אנחנו עכשיו בשלב 2B, אנחנו יוצאים מהאזור של הגידולים של המוח, אנחנו מסתכלים גם על סרטן ריאה וראש צוואר, ואנחנו נפתח בקרוב גם מרכזים בישראל. תוך כמה זמן אפשר יהיה לקבל את הבדיקה הזאת ולהתחיל ליישם אותה ולדעת לחסוך זמן יקר לחולים, זמן שיכול להציל אותם? נכון מאוד, אז כולם עובדים במרץ רב כדי להביא את זה כמה שיותר מהר לאישור משרדי הבריאות וה-FDA וגם באירופה. זה תלוי גם בחולים הנפלאים שמתגייסים למחקרים האלה, וכמו כל תוכנית קלינית תוך כמה שנים אנחנו... אפשר לשלוח לכם חולים למחקר? בוודאי. תודה רבה לדוקטור מירי בן עמי. מדהים, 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 ואם זה יצא זה ודאי יציל הרבה אנשים. וכעת נעבור לנושא הבא, שונה לחלוטין. דליפת שתן פוגעת